נודה להלילויה, נזמר לגיטה. נודה לאלוהים. זאת אומרת, בשירה הללויה ובשירה תודיה. הללויה, הללויה. רס דשן הוא הר בצפון אתיופיה באזור גונדר, שלידו גרו יהודים. הוא מתנסה לגובה של 4,680 ומשהו מטר, והוא השני בגובהו באפריקה. חוץ מזה, רס דשן הוא הרכב יוצרים, יוצאי אתיופיה וישראלים, שחברו יחד כדי להעלות מופע בעברית ואמהרית, שמבוסס על שירת כהני הדת האתיופים. הרעיון הוא לא לעשות מוזיקה אתיופית מסורתית, הרעיון הוא ליצור משהו שהוא מוזיקה ישראלית, שהיא מבוססת על שירים ועל המסורת של המוזיקה מאתיופיה. זו קהילה מאוד מאמינה, והחיבור לטקסטים היומיומי הוא משהו שהתחברנו אליו כאן. השיר הזה לקחנו מתהילים. סיפור של ממצרים, מהטוב יהודים של מצרים. גם אתיופים, היה להם לא קל, מאתיופיה עוברים לסודן, היה יש מדבר, כמה אנשים, 4,000 כזה, הם מתו במדבר, זה קשה להם, הבנת? זה סיפור דומה עם מצרים. אז נכון, היצירה היא שילוב של יוצרים, והמטרה בסופו של דבר היא מוזיקלית, אבל לא יעזור כלום. כל אחד מהיוצרים מגיע למטרה בדרך אחרת. חלק באמת מחיבור מוזיקלי, וחלק ממסע קצת יותר ארוך. בשבילי זה משהו חדש, ואני מאוד נהנה מזה. זה מרגש לי, זה כואב לי, זה... את יודעת, זה... באמת, אני כתבתי, זהו, איך אני... כמו הייתי שם, אז... סיפור יציאת סודן הוא חלק מהעבר של יוצאי אתיופיה, אבל גם כבר חלק מהעברה של המדינה. אנחנו לא באמת יודעים מה היה שם, אבל יכולים להתקרב לזה קצת אם נפתח לתרבות וליצירה. אם יבואו 30 איש, ישמעו את זה, ובטיפה מכאן כן ידעו להיחשף לקהילה בכיוונים אחרים, זה גם משהו.